המושלת שלו, הכדור מגיע לפדש. זהבי עושה את החיתוך עכשיו, הכדור לזהבי, וכדור מהר, שער של זהבי! 3-2 מכבי תל אביב! מיכה לתוך הרחבה, לזהבי! 2-2 לטביה, שיפקיע גם עכשיו! שיפקיע גם עכשיו! הוא עושה את זה גם עכשיו! ערן זהבי! 3-2 בנבחרת ישראל! כדור טוב ליצחקי, ומהר לזהבי! של ערן זהבי, תראה, זה הגדולה שלו.